תכניס את כל 4, מה הקטע? אין מצב. זה אתה לא יכול, אין אף אחד לא יכול. הם מכירים את הבוזרים האלה? לא גמר לא. שיון! וואי, והפרופיל כמו ממטרה. זה מצב. 4, 3, 2, 1. זה ככה, איזה כל סימניה? סימניה. ירקתם. מה לא אוכל? בוא נזל. זה לא נחשב, יש לך עוד בשיניים. עוד 4? בכבוד. יאללה, עוד 4. רגע, אתה אומר שהצלחת? הצלחתי עכשיו. 5. הוא אומר לא סיים, בוא נעשה קירון. לא, מה 5? אין 4. לא, 4, אילה, כן. עוד 4. עוד 4. עוד. על מזון. על בפה. שון, אתה יודע רגע, 4 אחרונים, מי רוצה? לא, אל תהיה מגיד. תשאיר, אני רוצה לאכול אותם, רגיל. 4 אחרונים, מי רוצה לנסות? לא, תפסיק. תור מזון, אני רוצה... לא, בוא ננסה. הנה מזון, לא בעניין. שימו! דפק עליי משהו? הוא עמד שמעון! לא נכון. לא לזרוק, הם בני זונות. אוכל לא זורקים. הבנתי מילה.